חברים, אנחנו בסרטון חדש בערוץ של רון. אל תשכחו לפרגן בלייק, פעמון וסאב. והיום אנחנו מסבירים איך היה הלילה שלנו. הלילה שלנו לא הלך טוב כי אמא שלו לקחה את המצלמה באותו רגע. היה קצת מבאס, אבל בוא נעשה שאלות תשובות, אתה רוצה? מה? בוא נעשה שאלות תשובות. אתה אומר את זה בעצם סרטון שלא קשור. אתה רוצה לנסים מתי של שאלות תשובות? אולי נעשה שאלות. אז תתחיל מההתחלת הסרטון. לא. אז כפי ששמעתם, אנחנו הלכנו לישון ב-11, התעוררנו ב-6:30, עכשיו בערך השעה, לא יודע, 7. עוד מעט 6:30. אז כן, זה היה הלילה שלנו. מקווה שיהיה טוב. אולי נעשה ולוג היום. אז יאללה חברים, אולי יאללה ביי. תחכו לסרטון הבא ויאללה ביי. יאללה ביי. תעלה אותו. ביי.